התחלנו את הקורס שלך. היה לי קצת קשה מהסיבה שאתה ממליץ לקחת מאלי אקספרס לדוגמה איזשהו מוצר ולפרסם את זה באי-ביי. אני בלי להכיר יודעת שאי-ביי פחות משתלם מאלי אקספרס. למה שבן אדם ייכנס לאי-ביי ולא לאלי אקספרס? אז קודם כל, לאלי אקספרס יש משהו כמו 250 מיליון כניסות בחודש, לאי-ביי יש מיליארד פלוס, פי יותר מ4. עלייך שנכנסת לאלי אקספרס, יש לפחות 4 אנשים בעולם שקונים באי-ביי. אנחנו הישראלים לרוב מרגישים תמיד שעוקצים אותנו ושדופקים אותנו ואנחנו אוהבים לקנות צל הכי זול. אבל בעולם זה לא תמיד ככה. ואי-ביי כחברה הרבה יותר מצליחה מאלי אקספרס מבחינת שירות לקוחות, חוויית לקוח, מבחינת עוד הרבה מאוד דברים. ולכן רוב העולם מעדיף להיכנס לאי-ביי ולקנות שם. כשאנחנו מוצאים את האחוז הבודד של הספקים באלי אקספרס הטוב, אנחנו לוקחים אותו ומעלים אותו לאי-ביי, ואנחנו באמת שומרים עדיין על סטנדרט גבוה. אנחנו מגיעים לאנשים שלא היו מבקרים באלי אקספרס, כי על כל אחד שבאלי אקספרס יש 4 אנשים. אגב, זה נתונים, אתם יכולים להיכנס לאתר סימילר ווב אפילו עכשיו, לרשום אלי אקספרס ואי-ביי ולראות שזה נתונים. אז בפועל באי-ביי יש הרבה יותר כניסות. ולכן המודל הזה חכם.